רגילים לשמוע סיפורים בדרך כלל בספר כזה כל יודע, ואני ברוב המקרים לא אוהב את לכתוב ככה, אני אוהב שניכנס לסובייקטיביות של הדמות ולשמוע אותה. ויש דמויות שציבוריות מאוד, כאילו, הדמות הזאת היא במאי קולנוע שהגיע לכאן, שהוא מאוד מאוד, הוא כל הזמן איש ציבורי כזה ומלא בעצמו, והוא, נגיד שהוא בבית חולים, אז הוא עושה מסיבת עיתונאים ומביא את החברים שלו, את אריק לי, ואנשים שמתקבעים בעולם, ועדות סעיד, וקוונטין טרנטינו, הוא מכיר את כל האנשים, כולם באים אליו, כולם רוצים להיות בקרבתו, אז כל איש ציבורי, אז הוא מדבר על קהל גם כשהוא נמצא ברגע לפני גן עדן או גיהנום, אז גם שם הוא ממשיך להיות אדם ציבורי כזה. אבל הסיפור האמיתי, טוב, אני אספר לכם את האמת, לפני שזה מה שבסופרים אומרים בדרך כלל, קאט, ועכשיו סיפור אמיתי. שכתבתי את הספר, הגרסה הראשונה של סיפורים, 13 סיפורים שבעצם עליהם הוחתמתי, ואחרי זה כתבתי עוד יותר מ-20 סיפורים, אז הם דחו לי אותם בכתר, ואז באתי בוכה לחבר שלי, תומר גרבי, תומר, דחו לי את הסיפורים, מה קרה, למה, וזה, ומישהו שדחה אותו, הוא חבר שלי, כאילו, משהו מתאים אותי, נראה לי שהוא יואב את הסיפורים, ואמר לי, כי תחשוב למי אתה מספר את הסיפורים, ומי מדבר עם מי ולמה בנקודה הזאת, ודברים קטעים, כן, זה כמה משפטים כאלו, ועבדתי לזה עוד איזה שנה וחצי. רק על ההערה הזאת, למי מספר למי, ואז כל סיפור אתה באמת חושב על הרעיון הזה, עד שנמאס לך גם מזה, כי כמה אתה יכול לספר סיפורים מול קהל, או אתה רוצה לעשות דברים שלא עשית, אז אתה חוזר ולספר כל הידיעה שאמרנו בהתחלה שזה לא נראה, אבל הראינו, אז כן, וגם אנחנו בעידן, שאם ראיתם את להיות ג'ון מלקוביץ', או ראיתם את שמש נצחית, או צלול, או ראיתם את סינגדוף, או כל הדברים ששארלי קאופמן עושה, או הרבה אנשים אחרים בקולנוע עושים, שאנחנו בתוך סובייקטיביות גמורה, כמו הסיפור של בולקאקוב, שיש לו סיפור על כפיל, שמישהו חושב שהגיע מישהו שהוא כפיל שלו, והוא מחליט להרוג אותו כדי שהוא יוכל לחיות חיים חדשים, וכולם שמו שהוא מת, ואז הוא רואה את הכפיל, אבל כשהוא רואה את הכפיל, והוא מלביש אותו בבגד שלו, ושם לו את הארנק שלו, ואז כולם באים ורואים את זה, וחושבים שזה סתם מישהו ששדד אותו, כי הוא לא נראה כמוהו. אז כל הסיפור, אנחנו חושבים שהוא באמת הכפיל שלו, הוא לא הכפיל שלו. אז דברים כאלה, כשאתה נמצא בסובייקטיביות, אתה כל הזמן טועה עם האנשים האלה, שרובנו, והרבנו היום מאוד בסובייקטיביות, זה עידן שאנחנו חיים ברשת החברתית, אז כסופר זה מאוד מעניין אותי להיכנס לעידן הטעויות, להיות בסובייקטיביות מלאה עם מישהו שהוא אלפים מיליון לא מתייעץ עם אנשים אחרים, אז הוא רק מתוך המחשבות שלו, אז אתה טועה, אתה פשוט הולך לאיבוד. ולפעמים זה טוב, לפעמים זה רק, זה היה פשוט מצחיק, כי הוא שמוע מישהו שהוא כזה, רק נמצא כל הזמן במקום הזה שהוא צריך קהל, והוא לא יכול להיות במקום שהוא לא יודע מה, נמצא במדיטציה. אולי בגלל זה דיוויד לינץ' שעשה סרטים כאלה מפחידים, עושה מדיטציה, והוא מביא עוד מדיטציה, לא יודע.